אז מה קורה חלבונים? ברוכים הבאים לסרטון. שימו לב, אזהרה חמורה מאוד. לפני שאתם רואים את הסרטון, ככה נראה החיתוב התחרותי שלי, ככה התחלתי אותו לפני חודש בדיוק. שימו לב שזה חיתוב תחרותי ולא חיתוב רגיל בכלל, בכלל, בכלל. אף אחד לא הבין איך התחתבתי כל כך מהר, אז פה בסרטון כל התשובות לפניכם. תהנו מהסרטון ולא לשכוח לשים לייק. שלום חלבונים, חלבונות ומה שביניהם. בוקר טוב, אנחנו כבר אחרי הארוחה הראשונה שלא גיליתי לכם מהי, וברגע זה אני הולך לגלות לכם מהי. אבל גם פעם, היום הולך להיות full day of eating של מה שאני אוכל. אני עדיין לא כל כך סגור על מה אני הולך לאכול, אבל הארוחה הראשונה הייתה שתי מעדני יופלה גו עם כפית אחת של חמת בוטנים בכל אחת מהם. זה אומר שתי כפיות חמת בוטנים, שזה ליגה. ואני ממש ממש אוהב, כי עברו 3 שעות מאז, וכל 3 שעות אני אוכל. היום יש אימון פלג ופליון. יהיה מעניין, אני באמת מחכה לעדכון של שר שיעדכן אותי מה אוכלים היום. שאמור להגיד לי אם כן לאכול פחמימה בארוחה השנייה או לא לאכול פחמימה בארוחה השנייה. בוא נקליט לו. שר, אתה מצולם לבלוג. האם אני יכול לאכול עכשיו פחמימה בצהריים? מעולה. למה אני עושה את זה? כי הורדנו ממש הרבה אוכל עכשיו. בואו נראה כמה חזה אוף יש. בואו נראה אם בא לי בכלל חזה אוף. אולי נשנה את זה לחזה אוף אחר. תודה אמא. סטייק בפיטה זה רעיון מצוין. טוב, יש אורז. אורז זה מאוד פחממתי ואני חושב להשתמש בו. אמא, מה רק כזה שהיה בחוץ כל הלילה שמיש? כן. מה כן? שהיה בחוץ כל הלילה. איך הוא שמיש? הוא היה בחוץ כל הלילה. שימו לב, קופסת חזה עוף למיליון זמן, באמת, כל פעם שאני מכין חזה עוף, זה הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם בעולם. פשוט לקחת חבילה שלמה, לשים אותה בקופסה, לעשות את כל החבילה הזאת, ואז הכל במקרר, ולאט לאט כל פעם, כל יום, טלק, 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 בצלחת, בצלחת, בצלחת. זה הדבר היחיד שאני עושה כבר שנים, באמת, שנים אני עושה את זה, וזה עובד טוב. זה דבר עם אורז, מכין כמות אדירה של אורז, אמא הכין לכמות אדירה של אורז, תודה רבה לאמא. אז ברגע זה אנחנו נשים את 150 גרם חזה עוף שלי, ונתפלל ששר נותן לי פחמימה לצהריים, כי אני מה זה רעב, אבל אני חייב להתחתן ממש ממש מהר. ביס, בואי, בואי לפה, תעלי, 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 הופ, פה, פה, תעלי, הופ. יופי, תעלי, קחי. כל הכבוד. 150 חזה עוף עצובים ביותר, אני בטוח ששר הוסיף לי איזה פריחיות אורז או משהו, או ממש 100 גרם אורז או משהו ממש בקטנה, או שנעשה היום ריקון, ריקון מפחמימה, שזה גם דרך ממש ממש טובה לרדת במשקל, שעושים יומיים ריקון, יום המסע. מה זה אומר? יומיים, פחמימה נמוכה מאוד, בדרך כלל פחות מ-50 גרם פחמימה ביום, שזה ממש ממש קצת. בדרך כלל זה גם, הפחמימה היא אחרי כל היום, היא ארוחה אחרונה ביום, או ארוחה לפני אימון. ויומיים כאלה, שזה קצת בסה, ואז בום, יום המסע, יום של מלא מלא פחמימה, מלא, כאילו מלא ממה שאתם רגילים אליו. וככה זה דרך ממש נחמדה לשמור על המשקל נמוך ולרדת במשקל. אנחנו עושים את זה, אנחנו גם נעשה את זה כנראה בהכנה לתחרות הזאת. ואני די בטוח ששר הולך להגיד לי בלי פחמימה היום בכלל. אז הנה, בוא נגלה. יש לי עוד הפתעה בשבילכם, שממש קודם הגיע. הוא לא ענה די, נו. הוא עסוק מדי. טוב, אז נגלה לכם סוד אחד מתוך 3 שהולכים להיות בסרטון הזה, ששמתי לב ממש עכשיו שיש עוד סוד. ומי שרואה את הסרטון הזה רק אז ידע, כי אני לא מעלה את זה לסטורי ולא מעלה את זה לטיקטוק ולא מעלה את זה לשום מקום אחר. הולך להיות לי מרץ', חברים וחברות, מרץ', שאני רוצה לארגן ממש הרבה דברים. לשון חלבון שלי עם חתימה והכל, תוכלו לקחת אתכם לכל מקום ולחדק בעיקר. נגלה לכם גם בדיוק מה זה הולך להיות. שייקרים, כובעים, אביזרים לחדר כושר, שסוף סוף אנשים יוכלו להשתמש באביזרים נורמליים שלאף אחד אין. נעשה את זה ביחד בכיף. טוב, השר עוד לא עונה כי הוא עסוק מדי, לכן אנחנו נחליט בעצמנו. 150 גרם חזה עוף נשארים, פחמימה כרגע אני לא אגע בה, אני אשמור אותה לאחר כך אולי, מקסימום אני אשלים אותה עד ששר יענה. והחזה עוף מוכן, אז אנחנו ניקח אותו עכשיו ברגע זה מהתנור. זה לא תנור, זה מיקרו. 150 גרם חזה עוף, אני נותן פה נגיעה קטשופ, באמת נגיעה ממש קטנה, זה יוצא איזה 10 קלוריות, זה שום דבר ושום כלום, הכל בסדר, רק כדי להרטיב קצת. וזה מה שהולך להיות הארוחות שלי בקרוב, חברים. עוד מעט אנחנו נצטרף לסוד השני, אנחנו נצרף אותו אלינו, את הסוד השני. טיים, ניתן פה בראש 150 גרם צ'יקן ברסט. מיל נאמבר 2 דן. רוצים לדעת מנין האנגלית שלי? מקווה מאוד שיהיה לי פחמימה אחר כך. ארוחה הבאה אמורה להיות די גדולה, ויש ארוחת ביניים לפניה. אנחנו נראה את זה בהמשך. טוב, אנחנו כאן בסוד מספר 1 לבלוג הזה. קיבלנו חבילה ממאי פרוטאין, חברים וחברות. מה יותר כיף מלקבל חבילה ממאי פרוטאין? מה יותר כיף מלדעת מה באמת להזמין? מה אני מזמין? ומה כדאי לכם גם להזמין משם? כמובן להשתמש בקוד הנחה שלי, פלינג שון. נראה לי שיש... מה? זהו? נו באמת. זה רק זה. ג'יזוס, מה זה?
מה זה? מה זה? למה זה כזה? מה זה? זה ארוך רצח, what the fuck? מה זה אמור להקיף? זה לברכיים נראה לי. למה הזמנתי את זה? חשבתי שזה למפרק. אוף, חשבתי שזה חבילה גדולה, יאללה, תמיד אוהבים לפצל לי את כל הדברים, אבל זה לא כזה מעניין. איזה בסה. מה שכן, יש להם אחלה של חלבון, חברים וחברות. סיריאל מילק, מישהו זוכר מה המיקום של הסיריאל מילק? בטבלה המדהימה של שון, סיריאל מילק ממוקם לדעתי רביעי. רביעי ברשימה, חברים, זה מטורף. יש לנו את הסינמון דניש כמובן, את המאצ'ה לאטה, ואת הצ'וקלט נאט. ואת הסיריאל מילק. כן, כן. כן, כן. ולפני שממשיכים הסרטון, חשוב לי מאוד להגיד תודה רבה לסאבים האחרונים שפלינג! מופיעים פה על המסך, תודה רבה לכם שאתם תומכים בערוץ, עוקבים אחריי. תעקבו גם באינסטגרם, תעקבו גם בטיק טוק, מה אכפת לכם. תחילים לדברים מטורפים, באמת שאני לא נח לרגע עד שיהיה פה 50,000 סאבים. 50,000 סאבים, וואו, זה מה שאני רוצה. כן, אנחנו על 20, אפשר להגיע ל-50, בקלות, אין שום בעיה עם זה, בקרוב תחרות, נכנה לתחרות. מפה אנחנו הולכים ישר לארוחה הבאה, let's go. טוב, קיבלנו עדכון, שימו לב, חוצה של ארגנטינה מדהימה, מדהימה. ואנחנו פה עם סלט ועוד 50 גרם חזה אוף, קיבלתי עדכון מסער, סוף סוף יש לנו את זה. עכשיו הארוחה הבאה היא בעצם הייתה אמורה להיות החזה אוף 200 גרם, אכלתי 150, אז זה אומר שנשאר לי עוד 50 גרם, הנה ה-50 גרם האלה, שימו לב איזה יופי זה נראה. וסלט! סלט, מלפון עגבניה, שמתי שם מלפון, שתי עגבניה, וזהו, אני נותן אותם. טוב, יש לנו את זה, חברים וחברות, שימו לב, סלט מדהים עם עוד 50 גרם חזה עוף, שמתי לימון, שמתי מלח, וניתן אותה עכשיו ברגע זה, let's go. טוב, מה שנעשה עכשיו, חברים וחברות, זה לקחת אתכם לסדנת הטיפוח שלי, סתם, של אינבל. אינבל מתאפרת פה, איזה יופי, ואנחנו מחכים לאינבל. אייליינר. אנחנו נעשה סדנת אייליינר, אנחנו לא נעשה אותה. לא. לא, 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 זה אני לא מסכים. אם יהיה פה 50,000 סאבים, אני מוכן להתאפר יום שלם וללכת עם איפור. זה לא יקרה בחיים. האיפור, לא הסאבים, הסאבים כנראה כן יקרה, ואם זה יקרה, אז אני אצטרך לעשות את זה. לא יודע, אני אעשה את זה, בסדר? אבל מה שרציתי להגיד לכם עכשיו, זה! שאני הולך להתחרות, חברים וחברות, מי שלא יודע, מי שראה בסטורי יודע, מי שעוקב רק פה, לא ידע שאני הולך להתחרות בנורווגיה, חברים וחברות, בנורווגיה! וואו, איזה מדינה לא קשורה לשום דבר, אין לי מושג. חבייר החטוב, פלינג, זה חבייר. כתב לי, שון, אני הולך להתחרות בנורווגיה, אתה בא איתי? ואני כזה, מה? לא, ממש לא. מתי זה? בום, 26 במרץ. זה התאריך פלינג, וזה למה דיברתי כל היום עם שר, וזה למה כל היום אני דורדף אחרי אוכל, כי היום החלפנו מהר את התפריט, כי אתמול החלטתי שזה יקרה, וזה עוד חודשיים. הם ראו את הזקן שלי, והתלהבו, ואמרו לי שאני רק כמו ויקינג, אז אני הולך לבוא אליהם עם הזקן הכי ויקינגי, שיש בכל נורווגיה, ולנצח אותם. סתם, תאמין שאני לא כזה מצפה לנצח אותם שם. אני לא יודע, יכול להיות שהם מטורפים, והם ממש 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 טובים, ואני אעשה לעצמי פדיחות שם, אבל זה יהיה כיף וחוויה. ויכול להיות שהם גרועים, ואני אתן פה איזה מקום ראשון, שני, שלישי. וזה יהיה חלום. אני עדיין לא יודע את הפוזינג של מן פיזיק, אבל פוזינג של בודי בילדינג אני יודע. זאת שני, פוזינג של מן פיזיק יכול להיות מעניין, כי הפלג גוף העליון שלי בוודאות אותי יהיה טוב, הבעיה שלי היא הרגליים תמיד. יכול להיות מעניין, גם יכול להיות ממש ממש מוגזם כל הבאדי בילדרים שם, שיבואו עם תחתון ויכולים להיות ממש ממש ענקיים. ועוד משהו שיכול להיות שם, שבגלל שלא עוברים בדיקות פוליגרף, זו תחרות ראשונה בנורווגיה אי פעם, יש מצב שהרבה אנשים יבואו מוזרקים. לא? אין בדיקות פוליגרף? אין בדיקות פוליגרף. את חותמת על משהו, אני יכול להזריק. את חותמת, את עושה וי על איזה משהו, שאת נטורל וזהו. טוב, מכונים לחדק? מה? מה אתה אגיד? התחלתי, הקלטתי. מסריט, אני מסריט כרגע. טוב, פיפי של אינבל, ואנחנו מוכנים לחדק, שימו לב, אני עם הודי קשוח היום, אנחנו נותנים אותה בראש, עוד מעט פרי. אני אחרי מנסטר, אבל מנסטר לא נחשב, אני אתן פרי וחצי. יש לי עוד ארוחה גדולה אחת, ועוד שתי סקופים של חלבון מיד אחרי האימון, ואני אצא לשעה אירובי. זה הנועל עכשיו. אימון, שעה, שעה וחצי, חוזרים הביתה, נותנים את הארוחה של אחרי אימון, יוצאים לאירובי שעה. Let's go. חדק הבית, פרופיט מודיעין, פרי וורקאוט, גדוש. שימו לב, גדוש מאוד. זה הפרי וורקאוט שלי כרגע. The Reaper, לא curse. גדוש, כי זה 150 מיליגרם לאחת שלמה, וביי. תראו את רואי תבקלח שיש לי מרוב האימון הקשה שהיה לנו. אף אחד לא יודע מה זה. רואי תבקלח זה משהו של אשכנזים, מישהו יודע לרשום כאן עכשיו בתגובות, חברים וחברות. ארוחה, את אחרי אימון. שקוראים לה שתי סקופים של חלבון. אנחנו נבחר את הטעם המועדף, שהוא מה שיוצא ולא אכפת לי. סיריאל מילק. נראה לי זה האחרון, נראה לי זה הסוף של הסיריאל מילק. שתי סקופים, אמא רואה סדרות טורקיות, let's go.
עדיין טופ 4, מקום רביעי סיריאל מילק. טוב חברים, ארוחה אחרונה להיום, השעה 12:30, עשיתי אירובי שעה, ימבל בינתיים הכין לי ארוחת ערב. טוב, אנחנו פה עם הארוחה המדהימה, ושמתי על המחשב שלי דגל ארגנטינה, כי עשינו סרטון על ארגנטינה. שימו לב מה יש לנו כאן, ארוחה אחרונה להיום, אופלי. אופלי, תראו את הדבר היפה, זה בחיית. ממתי אתם רואים אותי מכין ארוחות כאלה? ממתי? בחיים. בחיים לא הייתי חותך ככה נטטה, בחיים לא הייתי חותך ככה מלפפון, ובחיים לא הייתי אוכל שועית ירוקה, בחיים. שתי קופסאות טונה, ולמטה יש 5 לבן ביצה, ועוד ביצה שלמה. 28 גרם טחינה, 180 גרם בטטה, שימו לב, זה הפחמימה היחידה היום. הפחמימה היחידה, ואומייגד, היא כל כך טעימה. יש עוד גרם אוכל לדבר הזה. אני עוד לא חטוב, חברים, שימו לב. יש לי עוד הרבה מאוד להוריד, לפחות 10 קילו, באמת. חברים, תרשמו בתגובות אם אתם רוצים לראות מה אינבל אוכלת במהלך היום במסה לבנות בזמן שאני מקצץ ומקצץ ומקצץ. נעשה עוד ולוג כזה, נראה לכם את התפריט הבא, נראה יותר מטורף מהתפריט הזה. זה היה What I Eat in a Day, חברים וחברות. אם תרצו את ולוג כזה, בבקשה תרשמו למטה, בבקשה, זה חשוב רצח. חייב לדעת אם אתם מתעניינים במה שאני אוכל ובמה שאינבל אוכלת, זה גם יכול להיות ממש מעניין לבנות. כי אינבל במסה רצינית. תראה בוולוג הבא, חברים וחברות שלי, אני אוהב את כולכם. להתראות, לא לשכוח לעשות סאב לערוץ ברגע זה. ביי ביי.